שלום, שמי נדב פרץ ואני סוכן נדל"ן ברימקס אושן. אני מאוד אוהב את מה שאני עושה, אני מאוד מאמין במה שאני עושה, ולמרות זאת אני מבין ומכיר את העובדה שיש מספר אנשים שעדיפו למכור את הנכס שלהם לבד, ולכן החלטתי לעשות משהו קצת יוצא דופן ולשתף אתכם במספר טיפים בסיסיים למכירה של הנכס שלכם, גם אם תחליטו שלא להיעזר בשירותיי. אני מקווה שהטיפים הבאים יסייעו לכם להימנע מטעויות במסגרת תהליך המכירה שעלולות לגרום לכם להפסד כספי וגם לעוגמת נפש מן הסתם. והחלטתם לעשות את זאת לבד, אני אשמח לתת לכם מספר טיפים אשר יעזרו לכם למכור את הבית שלכם בצורה הכי טובה. הראשון שביניהם זה תקפידו על שיווק מסיבי במספר מדיות אינטרנטיות, יד 2, לגור, ווין ווין או רשתות חברתיות כמו פייסבוק, וזה על מנת להגיע למקסימום קונים, כי אנחנו צריכים חשיפה מקסימלית לנכס. הדבר השני שלא פחות חשוב, זה ידוע שדירה קונים ממקום של רגש שצריך חיזוק רציונלי, ולכן יש ליצור איזושהי חוויית קנייה חיובית לקונים שלכם. יש דירות שנראות טוב יותר בשעות היום, יש כאלו שבערב, יש כאלו שמלאות שמש, ולכן אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מציגים את הדירה בשעה ובזמן שהיא נראית הכי טוב. טיפ שלישי ונוסף זה תכירו את הקונים שלכם. תנהלו מעקב שמי באמצעות רשימות, תבררו את התקציב שלהם ואת מידת הרצינות ואת הבשלות שלהם, על מנת למנוע בעצם טיילת בבית שלכם, כי אף אחד לא ירצה את זה, וזה כמובן למנוע זמן יקר שיגזל מאיתנו. הרביעי זה תקפידו על קבלת הצעות מחיר בכתב. גם אם הצעה אינה מחייבת, זה עדיין מראה איזושהי רצינות מצד הקונה שבא ומגיש לכם הצעת מחיר על כתב. טיפ חמישי, זה צריכים לנהל משא ומתן ממקום רציונלי ולא אמוציונלי. זכרו שמשא ומתן שמתנהל ממקום של שקט מונע מאיתנו טעויות. בתהליך לא מסודר, בתנאי סיר לחץ, הרבה פעמים האינטרסים המשותפים של שני הצדדים נפגעים, ואנשים בלחץ, אני לא צריך לספר לכם, מקבלים החלטות שהן לפעמים שגויות ולא תמיד הכי טובות עבורנו. טיפ שישי ואחרון, זה בצעו סקר שוק מסודר ברשות המיסים, על מנת שתדעו באמת בכמה דירות שדומות לדירה שלכם, שנמצאות באזור הדירה שלכם, נמכרות, ומי המתחרים שלכם בשוק. תמיד טוב לדעת מי המתחרים שלנו בשוק. קונים תמיד בודקים את מחירי הסגירה שנמצאים באזור, על מנת לדעת מה המחיר שהם יציעו עבור הנכס אותו הם מעוניינים לרכוש. אני קודם כל מקווה שהצלחתי לסייע לכם, ואם הצלחתי אני כבר שמח מזה, ואני כמובן תמיד שמח לסייע למוכרי דירות בתל אביב. תודה רבה.